שלום וברוכים, אנחנו כאן איתכם בברסלב ישראל, ברוך השם. אנחנו רוצים לדבר על העניין הזה של איזה זכות זה. איזה זכות, כמו רבי מאיר בעל הנס, איזה גדולה ואיזה צדקות. הגמרא מספרת שערב שבת, רבי מאיר, שני הבנים שלו נפטרו. אשתו, אוריה, הצדקנית, לא רצתה לספר לו את זה. למה היא לא רצתה לספר לו את זה? היא לא רצתה לפגום בקדושת ושמחת השבת. מה עשתה? לקחה אותם והעלתה אותם לעליית הגג. ושם הניחה אותם וכיסתה אותם בשמיכה. וטוב, רבי מאיר הולך לבית כנסת, לא רואה את הבנים, הבנים לא מגיעים. טוב. מגיע הביתה לקידוש, איפה הבנים? המציאה לו איזה תירוץ. בסדר, טוב. למחרת בבוקר, גם כן, איפה הבנים? לא היו בבית כנסת, לא בסעודה, גם מציע לו תירוץ. וככה כל השבת, ככה היא עשתה את זה רק בשביל שרבי מאיר לא יצטער, שלא יהיה לו שום צער. במוצאי שבת, שיצאה השבת הקדושה, באה אשתו, אמרה לו, רבי, יש לי שאלה. אמר לה, ביתי, תשאלי. אמרה לו, אם מישהו בא והפקיד אצלנו פיקדון, ובא אחרי זה ואומר, אני רוצה את הפיקדון שלי בחזרה, מה אני צריכה לעשות? אמרה לה, ביתי, כמובן, את צריכה להחזיר לו את הפיקדון בחזרה. אמרה לו, ברוריה, הקדוש ברוך הוא נתן לי פיקדון, שני בנים, ולקח אותם בערב שבת. אמר לה, בריך אותה רבי מאיר, תהיה ברוכה, על זה שהיא לא ציירה אותו בשבת. אומרת הגמרא, נולדו להם, יש שתי דעות. יש דעה אומרת שהם קמו לתחייה, שניהם, ויש דעה שנולדו להם שני בנים תחת הבנים שנפטרו. רואים כאן את הגדולה. זה מה שבפרשה שלנו, פרשת שמיני, בדום אהרון, זכה אהרון הכהן, נדב ואביהו, שהיו קדושים, כן? היו קדושים. ותחתם אלעזר ואיתמר, שהיו כהנים במשך הרבה שנים, כיהנו, שימשו בכהונה, וברוך השם, זכה מה שזכה. שיהיה לכולנו בשורות טובות, ישועות ונחמות.